אין לי יותר מדי ידע והבנה יותר מדי על, על קופת גמל, משכנתות, אבל מצד שני אני צריכה ללמוד את זה. והבנתי שבאמת הבנק מספק לך משהו אחר. יש לך בנקאי שאתה יכול לדבר איתו כל הזמן. מישהו שאני היום מנהלת איתו שיחות עומק, שולחת לו הודעות, הוא עונה לי בשנייה, ויותר מזה, הוא נתן לי המלצות, דברים שאני לא יודעת. הוא ממש שלח לי הודעה, אמר לי, גל, בוקר טוב, מה קורה? המשכורת שלך יורדת בעשירי, אבל השכר דירה שלך יורד בשמיני. את רוצה אולי רגע נגרום לזה לקרוץ יותר מאוחר? אני בן אדם שכל היום עם הטלפון. אני לא צריכה מיליון דפים. אני עושה את זה בלחיצה אחת, אני סומכת עליו. אני יודעת שהם מציעים לי את הדברים הרלוונטיים לי, מנהל איתי דו שיח. באמת, זה דו שיח, אני לא אשקר, אני ממש מציקה לו גם לפעמים באיזה 3 בלילה. זה כל כך קל וכל כך יעיל, וזה כל כך מספק לך את הדברים האישיים שמותאמים אליך. את גל שנמצאת ב-1-0 ומקבלת את השירות שמגיע לה.